אז הנה המפגש בין ממסמך אשדוד להפועל חיפה, קרב אמצע טבלה קלאסי שגם על המגרש בסופו של דבר התפתח לקרב מאוזן, מאושן ומעונן. יוסי מזרחי תופס את מקומו, ושימו לב להחמצה המטורפת הזאת, עידן שריקי, דקה 14, הנה תהיה לכם הזדמנות לראות את זה שוב, הכדור חולף על פני כולם, שריקי גם הוא כנראה המום מההזדמנות הזאת, הכדור פוגע לו בברך ויוצא החוצה. אשדוד פתחה טוב יותר את המשחק הזה, ובדקה 25 הייתה קרובה מאוד לעלות ליתרון, שוב שריקי עם ההזדמנות, וזה הולך לקורה. שימו לב מה קורה פה עכשיו, שמקרייב פוגע ברגלו של עידן שדה. והנה, זו התופעה, זה הרגע, ענן יורד על המגרש, ובחסות העננה הזו, עדן בן בסט, כמעט הוא מצליח להשתחל פנימה ולעלות את הפועל חיפה ליתרון, ללא הצלחה. ערן לוי שוב מתחיל מהלך של הפועל חיפה, טרטצקי עם ההזדמנות, וזה הולך החוצה, הפועל חיפה עד המשחק הזה לא כובשת בשני המשחקים האחרונים, טרטצקי מגיע לעזור להתקפה, ודני קורן מגיע לעזור לשופטים, בודק את מצב הרעות במגרש, ואומר אפשר להמשיך למרות הענן הזה ש... עלה למעלה, פשוט עלה למעלה, איפה שהוא צריך להיות. בדיוק, במחצית השנייה רואים קצת יותר טוב. הורחק ליציע, הענן הורחק ליציע. וממסמך אשדוד, עלתה ליתרון, שהענן התפוגג לו, וזהו לא אחר מאשר דימיטר מקרייב שמעלה את אשדוד ליתרון. בדקה 53, עידן שדה עם כדור העומק, פועל חיפה עכשיו יותר מאי פעם צריכה להבקיע. ושוב טרטצקי עולה לעזרת ההתקפה, וגם הכדור הזה בחוץ, טרטצקי תופס את הראש. ירובלו נכנס כמחליף במטרה לעזור לקבוצה שלו. גם זה לא, גם זה לא הלך פנימה, שוב הפועל חיפה מחמיצה. לקראת הסיום לאשדוד גם הזדמנות להכפיל את התוצאה, שריקי, עם כדור ששורק ליד המשקוף. היית חייב. ואין ברירה, שוב ירובלו, שוב הפועל חיפה, זו כבר באמת בעיה אמיתית עבור הקבוצה של שלומי דורה, 270 דקות הפועל חיפה לא כובשת, ממסמך אשדוד, תופסת את המקום החמישי, שני ניצחונות רצופים.